פרק ט. חולי התיישב על שפת המדרכה, עצוב ושפוף. הרוח נשבה בעדינות. לא ייתכן שהפסנתר שלי, שתמיד היה כל כך נאמן, ולא חיפש כלום מלבד קצת שמחה לעוברים ולשבים, ושירים, והלך איתי לכל מקום כמעט, לא ייתכן שהוא יקום ויעזוב בלי לומר מילה, בלי לנגן צליל, בלי להשאיר פתק או שיר פרידה. אני מתחיל להרגיש שאולי הוא בכלל לא היה חבר שלי. עזוב שטויות, אמר סמואל בקול. מה אתה בכלל צריך פסנתר כזה? הנה אתה רואה, הוא בכלל לא צריך אותך. תאמין לי, מוטב שתחשוב על התקופה שלכם יחד כתקופה יפה ופשוט תמשיך הלאה חביבי. תאמין לי מניסיון, חבל שתבזבז דמעות על פסנתר כזה. מילותיו של סמואל הציבו מאוד את חולי. אתה לא מתבייש? תפס סופרמן בחולצתו של סמואל בזעם, ובמקום להרים אותו, כמו שסופרמן עושה לפעמים, הוא פשוט הנמיך את עצמו וזה נתן אשליה דומה. איך אתה מעז להציב כך את החבר שלי? אני אראה לך מה זה. סופרמן נופף מולו באגרוף, אחד מהרה נמלח בדעתו ואמר, מי בכלל נתן לך רשות לקחת אותו מחוליה? כל הסיפור הזה קרה באשמתך. עכשיו סופרמן נעשה אדום וזה השתלב יפה בגלימה ובתחתונים שלו. סמואל, שתמיד היו לו תשובות, ניסה להתגונן. רק רציתי להראות לו שגם אני נחשב, שגם אני מוכשר. רציתי שיהיה לי חבר, רציתי להיות חבר שלו, אבל הוא ברח לי. סמואל התחיל לבכות. חולי קם. לא נורא סמואל, מה שקרה קרה. אבל עכשיו אנחנו מוכרחים למצוא אותו לפני שיקרה לו משהו רע. הוא כל כך תמים ויש הרבה אנשים רעים בעולם. נכון, הוסיף סופרמן. זה ברי, הצטרף גם נגן האקורדיון. אתה צודק, אמר סמואל וניגב את דימותיו. אנחנו מוכרחים למצוא אותו יחד, וכשנמצא אותו, אם הוא ירצה להישאר איתך, אני לא אקנה ולא אכעס. אני חושב שזה זמן מתאים לחיבוק, אמר סופרמן. חולי וסמואל הסמיקו, אבל זה לא השתלב להם בתחתונים. השלושה נפרדו מהנגן הפריזאי שניגן להם את השיר עכשיו הזמן להיפרד ששר פול מקארטני באלבום הלבן של החיפושיות. Now it's time to say goodbye. להתראות לך, קרא חולי.